בשידור חי, דן שילון מארח. ערב טוב לכם, שנה טובה וגמר חתימה טובה. יש כל מיני תמונות בהוויה הישראלית שפעם נראו דמיוניות, היום נראות מציאותיות, כמו פגישות וחיוכים ומחמאות הדדיות של יצחק רבין ליאסר ערפאת וההפך, או אפילו של יצחק רבין לשמעון פרס וההפך, כמו שראינו בליל שבת, זה נראה כמו איזה סרט או פרק של החבובות. אבל יש תמונה אחת שהיא עדיין נשארה בגדר תמונה מאוד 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 נדירה, כמעט בלתי אפשרית, והערב אפשר שהיא תהיה אפשרית. ותהיה אפשרית אפילו בתחום האומנותי. ואלן שתי הגברות הנכבדות, שתי בעצם הזמרות הראשונות של מדינת ישראל, כלת פרס ישראל שושנה דמארי, מזמרת כל השלום, לא כל המלחמות, יפה ירקוני. ערב טוב לשתיכן. ערב טוב. אני כבר יכול לבשר שהערב אתן תעשו ביצוע היסטורי של שיר משותף של שתיכן, שנולד בעצם ביוזמתך יפה, לרגל דיסק שלך. ולשמחתי הרבה, בהיענותה של הגברת שושנה דמארי. אז לפני שבכלל נדבר על איזשהו דבר, אני רוצה לשמוע מכל אחת מכן מילת פרגון על השנייה. איזו מילה? לא שומעת. פרגון על השנייה, את פתאום לא שומעת טוב. לא, זה נשמע לי משונה. את יכולה? הפרגון שלי זה שהסכמתי לשיר איתה. זה הכל? זה הכל? יפה. אני באמת, אני לא יודעת, המילה הזו לא מוכרה לי בלקסיקון שלי. פרגון לא? אני כל הזמן מפרגנת, אז זה לא רשום אצלי בתור מילה בסוגריים. מה את יכולה להגיד לנו הערב על שושנה דמארי? טוב, רע אנחנו יודעים. שושנה? כן. היא לא מצליחה להוציא מילה מהפה. אני חושבת שזמרת נפלאה. אישה יפה, חברה טובה, ציירת טובה. מה אתה רוצה עוד? אה, שושנה, מה את מחזירה לה? יפה, אישה אומן נהדרת, ובשלנית טובה. למה נדמה לי... ואנחנו באמת לא יריבות, מפני שמי שיצר את זה זה רק העיתונות ואנשים מסביב. ובסך הכל אנחנו ידידות טובות. לה יש סגנון משלה, לי יש סגנון משלי. מי זה אומרת יותר טובה? אני לא אגיד לך שיוכל צהריים כל יום אצלי, אבל אנחנו בסדר. אני לא שותה את הקפה כל לילה, אנחנו מדברות. מי יותר טובה מביניכן? מי יותר טובה? הזמן יותר טוב. אה, יפה, הזמן יותר טוב. מי יפה? אי אפשר לענות על שאלה כזאת, מכיוון שזה באמת ששני דברים שונים לגמרי וסגנון אחר. ואני באמת בהזדמנות זו רוצה לומר לכל הזמרים הצעירים שבדרך, שאם הם רוצים באמת לעבוד ברצינות ולהמשיך להגיע לגיל שלנו ולהמשיך להופיע, שיתעלמו מרכילויות ומביקורות ומעיתונות. רק כך אפשר להמשיך. אריק, אתה זוכר את השתיים האלה מאירועים קודמים? כן. את שושנה אני זוכר כשהייתה ילדה וגם אני הייתי ילד. היא הייתה באה יחד עם אחיה סעדיה. אני זוכר אותם אצלנו במושב. ילדה יפהפייה, יחיפה, אתה אומרת יחיפה. לא היה לי סנדלים, מה אתה עושה? ושרה. טוב, אני שמעתי את הקובן כל השנים, ואני מוכרח לספר עליי דבר אחד. זה היה אחרי מלחמת העצמאות, הייתי אז מפקד סיירת גולני, ושושנה הופיעה במחנה שרגה, ואני ישבתי שם, היא עמדה לבמה, היא שרתה לבושה בסמלה לבנה, וכולה בוערת ממש, מה עלה במוחי באותו רגע, וואו. אני פשוט לא יכול, לא הייתי רוצה, הייתי מחלק את זה עם שושנה, אבל אני לא יכול לחלק את זה איתך. אז אני לא אוסיף. כך שאני היכרות ותיקה מאוד הרבה שנים. אז הפסדתי דבר טוב. חוויות? אני אגיד לך, אני חושב שבעיקר אני הפסדתי דבר טוב. עכשיו אני רוצה לומר בקשר ליפה. פעם ראשונה שמעתי את יפה, זה היה במלחמת העצמאות. הייתי פצוע קשה בבית החולים, בתל השומר. היו סך הכל שני צריפים אז, פתחנו את בית החולים. ויפה הופיעה.
מרחק ההופעה מהחדר ששם אני שכבתי, אולי 30 מטר, המאמץ הזה על הקביים לשמוע אותה, והיא שרה אז מלי בערבות הנגב, וזה א' היה כדאי, אבל יש לי איתה, אני מוכרח לומר, עוד... גם איתה יש לך איזה סיפור? גם... לא, על קביים, לא שמעת, על קביים. היית די פעיל. כן, הגעתי, עובדה שהגעתי... הגעתי 30 מטר עד לשבוע, אבל אני אבחר לספר סיפור אחר, שאולי גם יפה הייתה מספרת אותו. זה קרה במלחמת יום הכיפורים. מלחמה נוראה. אנחנו מערבית לתעלה, יומיים לפני שנגמרה המלחמה. לפתע מגיע איזה ג'יפ, מסתכל, חשבתי, זה פאטה מורגנה, אנחנו היינו רגילים לנשים שם. יורדת יפה ירקוני. אני רואה את יפה, אנחנו עומדים, היינו עוד נתונים להתקפות וכן הלאה, התקפות אוויר כל הזמן. נתתי הוראה להוריד את כבש הנגמש, וכדי שיפה תוכל לעמוד, וביקשתי ממנה לשיר, שיר שאהבתי, ששם השיר לא לקחו אותו. זה היה אחד ותיק שהגיע למלחמת ששת הימים ולא לקחו אותו. עוד יפה שרה, ומספר מטוסים מצריים. שבעה. באו מעלינו, עשו סיבוב ריק אחד, ונכנסו לתקיפה. אני הכנסתי את יפה לתוך הנגמר. ואז נשכבתם. לא, אני אגיד לך בדיוק, לא נשכבנו, אלא השכבנו. אנחנו קפצנו אל המקלעים, פתחנו באש, ואחר כך, שלפני שיפה גמרה לשיר, כבר הטייס... הטייס המצרי השבוי, כן, מאחד המטוסים שהפלנו, הוא לא הבין, והוא נדהם, פתאום הוא בא, והוא רואה עובדת זמרת בלב המדבר, מלחמה נוראה מסביב, כן, והוא פשוט הביא אותו ממש לפניה. כך ש... אבל זה מעבר להרבה זיכרונות אחרים. אבל לי יש סיפור סוף יותר יפה על הסיפור הזה. לא, סך הכל הוא מגלה... פעם מאוחר יותר, שפגשתי אותו פעם, הוא הביא את משפחתו למערה, האורחים מצרפת, אז הוא בא לעשות לי הכרה איתם, והוא אומר, פעם הייתי מציג אותה כזמרת, אישה נחמדה, היום כשאני רואה אותה, אני רואה שבעה מיגים. דודו דותן. לך יש גם זיכרונות כאלה עליהם? יש לי הרבה זיכרונות. ראשית, אני רוצה להגיד לך שכשאני רואה את התמונה הזאת ואת השיחה הזאת, זה מזכיר לי את התמונה השבוע שהייתה בטקס השלום. מובארק, חוסיין, רבין וקלינטון. אבל אני רוצה להגיד לך שאני שנים, בכל פעם כשיש אירוע ממלכתי, אירוע גדול, ואין תקציב וצריכים את יפה ושושנה, מזמינים אותי. זה הסידור ש... בתור חקיין שלהם. שנים ארוכות, אנחנו גם מיודדים, ואני מחכה אותן ברשותן. מסכימות שתכן שהוא מחכה אתכן? אני בהחלט. הוא אמר לי שהוא הפסיק מפני שהוא סיים לבנות את הבית. הבית שלו. אשתי רוצה להחליף רעות עכשיו. שמעתם אותו פעם מחכה אתכן? שמעתי, כן. כן? אהבתם? אהבת, שושנה? הוא בסך הכל בסדר, כן. קשה להוציא ממנה איזשהו משהו טוב, יפה? למה? היה אחוז, אני אוהבת שהוא עושה את זה. יותר מזה, אני זוכר שאפילו פעם בשיחת טלפון, שושנה תקנה אותי, הציעה לי כמה, איך לעשות אותה בדיוק. או, זה רציתי לשמוע. זה היה משהו ביידיש משהו. אני עשיתי, היה איזה... תיקנתי לו ביידיש. הייתה איזו תוכנית בידור ברדיו, והיא שמעה אותי, שר ביידיש, מחכה אותה. היא אומרת לי, חביבה, לא ככה. לא מרזינג מרמיד. יש לי הצעה אם כך, לפני שנשמע כל אחת מכן שרה, שדווקא אתה, דודו, תעלה לבמה, תצטרף לתזמורת שלנו, ותעשה את יפה ואת שושנה לפניהן. אפשר? תראה, בדרך כלל, מי שעוסק בחיקויים יודע שכשהאובייקט יושב לידו, לא. זה פשוט פחד אלוהים. אבל היות ואני אעשה את זה מרחוק, אני לא מודאג כל כך, אני אלך ל... בבקשה. אגב, זה שיר שאת המילים, זה דואט, שכתב את המילים יואל ריפל, ואת הלחן כתב בועז שרעבי, והיום אני מגשים חלום שלו, כי הוא תמיד חלם שאני אשיר שיר שלו. ואלדד שרים את העיבוד. זה שאתן פה זה ממש מפחיד. על החיים ועל המוות.
רוצה לתת לך הזדמנות לזמר איתך פזמון יחדיו. אל תודי לי מותק לבריאות, לא עכשיו. את שכחת מכאן השושנה ומציירת כל הזמן תימנים, מזמרות כבר 40 שנה יש עדים. עוד כשהייתי בפלמה אמרו לי כך לשיר איתך, ואולי רק בשל זה טוב שפרקו את הפלמה. מעולם לא שרנו כאן יחדיו עד שהמגן החליט כעת שהגיע המועד עכשיו לדואט. איך נפלתי פה בפח לשיר איתך, לשיר איתך. גם כל היום שלי הלך לשיר איתך, לשיר איתך. כל הים אני מתים עליי, הקווקזים בי מאוהבים, אך מכולם משוגעים עליי הפולנים. זה יהיה בעצם די נחמד לזמר יחדיו מקץ שנים. מוכנה אני לשיר בתנאי אחד, אני את הקול הראשון, את את הקול השני. יופי, יופי, יופי. בראבו. פרסומת. האם קיימת אפשרות ש... ילדותי, בילדותי ניגנתי בכינור. אבל זה היה לפני שנים רבות. ואני חושב שברגע שהיית צריך להתחיל לתאם בין נקישות הרגל לתנועות היד, כבר התבלבלתי. על ידך יושב אומן מוזיקלי אחר, אבל מתחום אחר לחלוטין, והוא יוצר וגם מנגן, יותר נכון תוקע, בשופר, וגם מייצר שופרות. יהודה דוד, ערב טוב לך. ערב טוב. אלה רק שניים או שלושה מהשופרות שאתה מייצר. יש עוד בקוסר. אלה העיקרים שבהם. כן. זה כלי נגינה או כלי... איך היית מגדיר אותו? הייתי אומר כמו חצוצרה. זה כלי נגינה. יותר קשה לנגן עליו מאשר על חצוצרה? לא ניסיתי לנגן על חצוצרה, אבל זה קל לנגן על שופר. אתה מוכן רגע להדגים לנו תקיעה אחת בשופר? אין בעיה. קצרה. קצרה. וחזקה. וזה חלק מהמוזיקה שאפשר גם לחבר לליווי, אני מבין. בבקשה, חבר. אז אנחנו נעזור את זה עוד מעט, וזה פשוט מחבר אותנו עם עניין מוזיקלי בעל משמעות שקורה ממש הערב בתל אביב, בהיכל התרבות בתל אביב, נפתחת הערב. אגב, למה אתה לא שם? העונה החדשה של התזמורת הפילהרמונית הישראלית בקונצרט גאלה חגיגי עם זובין מטה וזמרת הסופרן הנפלאה לאונה מיטשל, והם שם בהיכל התרבות הערב, אתה לא שם. שהוא כאן ולא שם. אני חושב ששושנה עמתה, זה כדי להופיע בתמיד שלך. הקונצרט אגב נגמר ממש ברגעים אלה, ואנחנו נראה עכשיו כי... בחיים, זה פרנסה בחיים להיות אשתו של אברהם גן? פרנסה זה לא, הג'וב זה כן. ואת מקבלת את זה בהכנעה או בהשלמה או בעצם בנכונות... בשמחה גדולה, למה? לא בהכנעה, לא בהשלמה, בשמחה גדולה. היית אוהדת כדורגל לפני? הייתה לי סימפתיה למרדונה. אבל לא ידעת כלום על כדורגל. לא. ויש סיבה, כי קצת צריך להיות גרופיז כדי לאהוב באמת כדורגל. עכשיו, בנים גודלים עם זה, גדלים עם זה. בנות קצת פחות. בנים משחקים בשכונה, בנות משחקות בדברים אחרים. וככה, מכוח הנסיבות, אתה לא מתגלגל לזה. אבל מהפעם הראשונה שהגעתי למגרש כדורגל... בגללו. כן, הזמין אותי, אתה יודע, בליינד דייט, ואחר כך הזמין אותי. בליינד דייט? אל תשאל אותי, לא נעים. הזמין אותי, הגעתי, וחוץ מאשר בלידה ועוד כמה ככה אירועים שהוא אמר לי, לביתר את לא מגיעה, לבאר שבע את לא מגיעה, וגנז ממני את ההנאות האלה, אז כמעט ולא הפסדתי שום משחק. ואת יושבת ביציע וצועקת כמו האוהדים?
צועקת כמו אוהדים, קצת יותר מפנימה. מרגישה אבל ככה. אבל מחלקת מחמאות להורים של השופטים בדיוק באותה מידה. לא, אני חושבת שקצת, אתה יודע, זה העם היחיד בעולם שיש לו עוד אספקט על האימהות שלו. פתאום מגלים שהאימא זה עוד משהו. לא ידעו. את צועקת? לא, אני לא. במקרה יוצא דופן אני עלולה לצעוק, אבל כמעט ולא. אני די שומרת על... היו לך בעצם שנתיים עד לשנה הזו, שנתיים נפלאות עם קבוצה מפוארת כמו מכבי תל אביב. והנה היום את עם קבוצה חדשה, עם הפועל חיפה. זה לא פשוט שם, קבוצה שבשנה שעברה הייתה בתחתית, השנה זה נראה אחרת, אבל זה עדיין לא בטוח. קשה לך עם זה שאברהם נמצא בחיפה ולא בתל אביב? לא. או רצית להישאר בתל אביב? רציתי להישאר בתל אביב, כי התחלות זה דבר שלי באופן אישי הן קשות. אני אישית קשה לי עם כל התחלה. קשה לי גם פה בהתחלה. יודע כמה תשובות יש לי? על כל דבר יש לי תשובה. יש לי תשובה על יפה, ויש לי תשובה על שושנה דמר, יש לי תשובה על אריק שרון, וזאת בכלל עושה אותי. אבל... מה הייתה השאלה? אני כבר שכחתי. השבת. השבת האחרונה הזאת לא הייתה השאלה, זאת שאלה אחרת. השבת, היית במגרש? בטח. אין משחק. וראית את הטרגדיה? זה כדי שתדע, אין משחק שאני מפסידה, זאת אומרת, גביע, טוטו, משחקי אימון. גם את הרגשת רע? הרגשתי איום ונורא. איום ונורא. אני מתכוון למי ש... ומיד ריחמתי על שניהם. מי שלא רואה כדורגל, אני מתכוון למשחק בין הפועל חיפה למכבי תל אביב. הפועל חיפה אמנם ניצחו, אבל זה הניצחון מאוד מאוד כואב גם להפועל חיפה, לא רק למכבי תל אביב. כי שחקן מקסים בשם גדי ברומר, שבר שם את רגלו. אלון ברומר, סליחה, שבר שם את רגלו, וגדי, אחיו התאום. התקשה לקבל את זה והוא הורחק מהמגרש ודווקא בעליך, המאמן של הקבוצה היריבה ובעבר המאמן שלהם, הוא זה שניחם את גדי כשלא יכול היה לעמוד במה שהוא ראה. ואת הרגשת בערך... הרגשתי איום ונורא ומיד ריחמתי על שניהם, זאת אומרת מיד ריחמתי על אלון ברומר ומיד ריחמתי על אלון חלפון. הנה הקטע. הנה הקטע זה שאברהם גרנט מחבק את שחקן הקבוצה היריבה, אמנם הוא שחקן שלו עד לפני כמה חודשים. את ברומר, האח התאום. זהו השחקן שפגע, חלפון. והנה אברהם, ש... תמונה מאוד מאוד לא מקובלת במגרשי הכדורגל שלנו. אברהם גרנט עצמו, אגב, הערב, הוא יושב ביציע שלנו, לא ביציע. אני שומע, ערב טוב, אברהם. ערב טוב. אתה בא עכשיו מבית החולים וביקרת שם את גדי? את אלון. אלון, זה בסדר, גם אני שנתיים לא הבדלתי ביניהם. מה המצב? מה נשמע שם? אלון, מצבו משתפר, בסך הכל הוא עבר פגיעה די קשה. הרופאים טוענים שתוך 4 חודשים הוא יכול לחזור מהמגרש. זה תלוי גם בקצב החלמה רפואי וגם בקצב החלמה נפשי. בניסיוני עם אלון הוא בחור חזק מאוד והוא התגבר על זה. כשזה קרה הייתה התוצאה עדיין 1-0 נדמה לי. 1-0, כן. למה בעצם אז לא אמרת לשחקנים שלכם, חבר'ה, תרפו. לא נורא אם זה ייגמר רק 1-0. למעשה, מי שראה במשחק הזה הייתה התרגשות די גדולה ובסך הכל אם ראית את המחצית השנייה אז אני חושב ששחקני הפועל חיפה ששיחקו ביתרון של שני שחקנים מבלי שהייתה הוראה מיוחדת הם שיחקו, הייתי אומר, בכדי להעביר את הזמן כי גם הם ראו את התמונה הקשה וראינו קודם מעל המרקע כמה שחקנים שהפועל חיפה לופתים ממש את ראשם, ואני יכול להגיד לך במחצית שהשחקנים, בהפסקת המשחק, סליחה, השחקנים כלל וכלל לא עסקו במה שקורה על המגרש, כולם דיברו על הפגיעה, כולם לקחו את זה קשה, ואם כבר נגעת בהתנהגות של שחקני הפועל חיפה, אז אני בהחלט חושב שההתנהגות שלהם הייתה למופת גם במהלך המחצית השנייה. כן, צופה, אתה רוצה להוסיף על זה? אתה מבין. בחיים ציוננוס לא ניגש לשאול אותי באמצע משחק מה אני חושבת על המשחק. פה היינו ביציע ואתה ניגש אליו. היציע של התיאטרון או הטריבונה של הכדורגל, מה יותר מושך אותך? שניהם מאוד. אני נורא נורא אוהבת כדורגל, באמת. זה משחק יוצא מן הכלל ואולי באופן אישי, בגלל שאני גם רואה אותו בעוד פרספקטיבה, זאת אומרת, אני מחטטת לו בדפים בלי סוף. סוד קטן. כן, עוד ספורטאי שעוד לא הצגתי הערב, יושב על ידך. וזהו ויקטור. ויקטור רבייב. רבייב. והספורט שלך הוא ספורט באמת יוצא דופן. אתה אוכל זכוכיות, אתה שוכב על מסמרים, אתה רוצה שאנשים ידרכו עליך כשאתה שוכב על הזכוכיות ועל המסמרים.
וזה פרנסה או הנאה או ספורט? זה פרנסה. זה אמיתי או שזה טריק? הכל אמיתי. ואתה תשכב כאן הערב עוד מעט על מסמרים ועל זכוכיות? כן. ואתה תהיה מוכן שמישהו ידרוך עליך כאן? כן. גם אריק שרון? גם אריק שרון. אה? אריק ואני ביחד, יכולים לעמוד עליך? אין בעיה. אתה תסכים? תשחרר מהעניין הזה, אני אגיד לך. אני לא חובש תרבוש, לא... לא צריך, זה פה הוא הבעיה. במשולש. לא תצטרך לחבוש שום תרבוש, שום תרבוש, אריק. ולא לנגן בכינור, עד כאן, זהו. אבל העניין הזה איתו, העניין הזה איתו עשוי להיות מעניין. אני מתקרא אחד, יצאו לי כמה דברים. איפה למדת את המקצוע הזה? בארץ, וקצת בחול שהייתי. אני באופן כללי בא מהקראטה. אני מאמן קראטה, חגורה שחורה דן 3, יושב ראש הארגון של ה-WSKF. זה באופן כללי ומאמן ראשי בארץ, בארגון הזה. נתאפק קצת עד שאתה תעשה לנו הדגמה של הדבר הזה. ועכשיו אני יכול לחזור לשתי הגבירות הנכבדות ואליך דודו, שישבתם כאן בסבלנות וחיכיתם. אגב, סליחה שאני קוטע אותך, אבל רציתי להגיד לך שמצב כזה שדורכים עליך ואתה שוכב על זכוכיות, זה פשוט ישראלי מצוי, זה לא... זה לא פלא שהוא למד את זה פה. דודו יודע, כי... עבדנו כמה פעמים ביחד. עבדנו, תגיד לך, אני לימדתי אותו, זה לא... אתה לא יכול לשמור שום דבר בסוד. שושנה, מה נשמע? מצוין. מה את עושה בימים האלה? הרבה דברים. גם שרה? גם דברים שאני לא יכולה להגיד לך. מה לא? או... מי אחד בכל זאת? אני מציירת, אני מופיעה. יש ציורים, יש, הביאו לנו ציור אחד שלך, איפה הציור? שהוא בעצם מסמל את השיר הכי הכי ידוע שלך. זה הכלניות. זה הכלניות. אני מוכרח לומר שבהבנה הדלה שלי בפרחי בר, לא ידעתי עד היום שיש כלניות בצבעים אחרים מאדום. ביום הולדת צבעים שלך. אתה ידעת, אריק, אתה חקלאי. מה כן? יש צבעים שונים. יש אדום, יש... סגול. כלניות מתורבתות. לא, טבעיות. יש שדות של כלניות סגולות נפלאות. יש אדומות כמובן, יש גם, אני חושב שזה אולי יותר מוטציות, לבנות. Mm-hmm. עוד יש לבנות. את יפה, אין לך, חוץ מהשירה את לא עוסקת, לא בציור, לא בריקוד, לא בקרמיקה, לא בשום דבר שהוא... פעם רקדתי, פעם ניגנתי, היום אני סבתא, פול טיים ג'וב, לשבעה נכדים, בית, עובדת, מופיעה. ועכשיו עושה תקליט חדש. זו עבודה גדולה. ואתה, דודו, עכשיו מופיע וסוגר קופות בהצגה מאוד מאוד מצליחה בבימות ישראל. כן, אני פעם שישית בארץ הגעתי להופעות. כן, תודה. הצגה ששמה דודו... דודו נתן בישראל. והכל חומר חדש אתה כתבת? הכל אני כתבתי. הכל אני כתבתי. אתה יודע, לפעמים אני חושב שאולי אני לא כתבתי, אני חושב שאני צילמתי. כי מה שאני עושה בהופעות שלי, אני מדבר עלינו, אני מדבר עליך, אני מדבר עליו, אני מדבר עליהם, ואנשים, ואולי סוד ההצלחה של המופע, שאנשים באולם מוצאים את עצמם דרכי בעצם על הבמה. זה אולי הסוד. אז עוד מעט גם נשמע אולי קטע קצרצר מההצגה שלך, אבל עכשיו, שושנה, בשבוע שעבר הלך לעולמו, באמת אחד אולי האבא... מגדולי המלחינים. של ההלחנה, של הזמר הישראלי. כן. בנו איתמר, אגב, הוא נגן קבוע בתזמורת שלנו כאן, תזמורת של בשידור חי, והערב אנחנו משתתפים באבל לו ובאבלה של המשפחה. היינו רוצים שתשאירי שיר של סשה. בהחלט. איזה שיר זה יהיה? הוא לא ידע את שמה. שושנה דמארי. הוא לא ידע את שמה. בבקשה. בסדר. בגלל העקבים אני מלווה אותה. בגלל בדרך לבאר שבע הרוח מן הים את השיחים ליטב ליד
אילן זקן היא את ראשה הסבה וצמתה ירדה ירוד מן הכתף הגדוד המשיך לצעוד ועם הגדוד הלך ואת פניו נשקו גם רוח גם חמה אבל בחניה לילית אחת נוכחו נוכחו כי שכח לשאול אותה לשמע הוא לא ידע את שמה אבל אותה צמה הלכה עמו לאורך כל הדרך והוא ידע יש יום בו פגשו פתאום עם שחר של טללים או שמש עם הקיץ השני החליף גוונים וצבע פטרול סיור חזר מלילה של סיבה האמבולנס בדרך לבאר שבע והיא חיכתה חיכתה לו בחלוק לבן והוא שאל האם והיא אמרה זוכרת וכה דיברו שעות איש לא ידע על מה וכשהלך בלי שום והיא נותרה חיברת זכרה היא כי שכח לשאול אותה לשמע הוא לא ידע את שמה אבל אותה צמה הלכה עמו לאורך כל הדרך פגשו פתאום עם שחר של טללים או שמש ער